לילה טוב לכם, אנחנו עם חדשות הלילה, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אתמול בלילה, נערים בדואים, עבריינים, מלאי שנאה, הגיעו לבית העלמין במושב נבטים בדרום ארצנו, מצוידים בפטישים ובכלי הרס נוספים, עוברים בין קברי נפטרים יהודים, כאשר הם ניפצו אותם, השחיתו, שברו וחיללו את המצבות, ובעיקר את כבוד הנקברים בהם. קבר אחרי קבר, כאשר הם מתעדים את עצמם, נהנים מכל רגע שנאה מחריד. הבוקר פורסמו התמונות המזעזעות, עולם אף מנהיג מהציבור הבדואי או הערבי לא גינה זאת. אף איש ציבור או מנהיג מהשמאל הישראלי לא הזדעק. אף נשיא לא יצא כנגד כך והתרעם. למען האמת, גם בקרב אנשי הימין לא שמענו זעקות שוד ושבר. אי אפשר שלא לתהות, האם היה מדובר בבית קברות מוסלמי, שהיה מחולל כל קשות על ידי אותם בני נוער המכונים בשם נערי גבעות, גם אז כל שורה מפוארת של האנשים מהמחנות אותם הזכרתי היו סותמים פיות? איך חלק מעם ישראל שניחן בערבות הדתית אדישים לחרפה כזאת? האם התרגלנו לביזיונות? האם אנחנו יודעים להתנצל ולהתרפס רק כאשר הכאב נוגע לאחר? אם לא נדע לכבד את עצמנו ולכאוב קודם את הכאב שלנו, אזי מה אנחנו ומי אנחנו לולא כך? עצוב, מקומם ומרתיח כאחד. כעת לעדכון חדשות היום. ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הבריאות יולי אדלשטיין ערכו ביקור בקופת החולים מכבי בעיר רמלה לרגל ההגעה לשני מיליון מתחסנים במנה הראשונה של החיסון. במהלך הביקור התייחס נתניהו למבצע החיסונים הנרחב, הנה מעט מהדברים שאמר. אז אני קורא לכל האזרחים, הבאנו מיליונים של חיסונים, מיליונים, יותר מכל מדינה אחרת בעולם באופן יחסי לאוכלוסייה, הבאנו אותם לכולם, ליהודים וערבים, לכולם, דתיים, חילונים, כולם. וכולם יכולים להתחסן וצריכים להתחסן, וזה ייתן לכם דבר חדש, למשל פה בטירה, בתי הקפה, המסעדות, המסחר. אנשי עסקים יכולים לנסוע עכשיו לדובאי. יש שלום. חתונות, חתונות. אבל חתונות בטוחות, בטוחות. והסכמי השלום, לצאת, לעשות עסקים, ליהנות מהחיים. בתוך כך השבוע הראשון לסגר המהודק מגיע הלילה לסיומו. לקראת שבוע הבא מתכוונים במשטרת ישראל לפרוס החל ממחר עשרות מחסומים שהתווספו למחסומים הקיימים ואף להפעילם במשך כל שעות היממה. הגברת האכיפה מגיעה על רקע הזינוק בתחלואה השבוע כאשר רף החצי מיליון נדבקים נחצה בישראל. עוד בעניין הקורונה, שר הביטחון בני גנץ הנחה ערב את צה"ל לפעול לחיסון מיידי של אלפי מרותקי הבית, בעיקר קשישים שאינם יכולים לצאת להתחסן. על פי ההצעה המתגבשת, חיילי צה"ל יסייעו למרותקי הבית בליווי חובשים צבאיים ובאמבולנסים צבאיים למוקדי חיסון קרובים או שיחסנו את הקשישים בביתם. ההצעה של מערכת הביטחון תועבר למשרד הבריאות במטרה לחסן את כל מרותקי הבית בתוך ימים בודדים. עוברים לעניין הבא. רעיית ראש הממשלה, הגברת שרה נתניהו, התראינה הערב במהדורה המוקדמת עם שרה בק, והתייחסה לפרישתם של חברי הכנסת מהליכוד ולהקמתה של מפלגת תקווה חדשה בראשות גדעון סער. אבל הוא לא ידע לקבל את ההפסד. מסתבר שהוא כביכול קיבל אותו, אבל מתחת לפני השטח הוא לא קיבל. והצעד הסופי היה עזיבה, אבל ברור שהייתה חתירה וחתרנות גם קודם. ואת חושבת שרבים ילכו אחריו מתוך הליכוד? לא, אני חושבת שלא. אני חושבת שמי שהלך זה אנשים שהחליפו מפלגות קודם גם, ושיש להם מניעים אישיים כאלה או אחרים, ובטח לא ניכנס. זה כן, זה מפלגה של פליטים. רוב האנשים שבא הם אנשים שחצו קווים פה ושם, אני לא חושבת. לאחר כשנתיים ללא מפכ"ל קבוע, ביום ראשון הקרוב ידונו בישיבת הממשלה על אישור מינוי המפכ"ל המיועד, קובי שבתאי. זאת לאחר פניית לשכתו של שר הביטחון בני גנץ בדרישה לכנס את הממשלה לצורך אישור המינוי, גם ללא הסכמות נוספות על סדר היום כלשונו. גנץ מסר כי מינוי מפכ"ל קבוע בעת הזו הוא צורך לאומי, וצריך לשים את המחלוקות בצד ולאשר את המינוי לאלתר. עכשיו לענייני כלכלה, קבוצת רמי לוי משלימה היום את רכישת חברת התעופה ישראל. פרשננו הכלכלי, ארז צדוק עם הפרטים.
כן, לעסקת ישראל מגיעה היום אל סופה, כאשר קבוצת רמי לוי, שכוללת את רמי לוי ואת החברה הציבורית BGI, זוכה במכרז, רוכשת 75% מישראל לפי שווי של 162 מיליון שקלים. רמי לוי מתכנן סינרגיה בין עסקיו לישראל, כך שהרוכשים בסניפי רמי לוי יוכלו לנצל נקודות לרכישת שירותי תיירות בישראל. גם חברת התקשורת של רמי לוי תהיה בפנים. רמי לוי עצמו אמר לא פעם שהוא מעוניין להשאיר את הנהלת ישראל בתפקיד. הנהלת ישראל גם מעוניינת, ככה שבסך הכל מדובר בבשורות טובות לחברה היחידה, צריך לומר, שלא הפסיקה לטוס לרגע אחד גם במשבר הקורונה. עכשיו לתחזית מזג האוויר, יממה גשומה ואפילו מושלגת עברה עלינו עד כה. אומרים שלום עכשיו לצחי וקסמן, חברת מטאוטק, עם עדכון התחזית לסוף השבוע. ערב טוב, אם כן, מערכת הגשם שפקדה אותנו היום תחלש בהדרגה בשעות הלילה ותותיר אותנו מחר עם מזג אוויר מעונן חלקית, קריר, הטמפרטורות כבר דומות למה שצריך להיות בחודש ינואר, 17-18 מעלות במישור החוף, 12-13 בהרים, מדי פעם יכול לרדת גשם קל, במיוחד בצפון הארץ ולאורך מישור החוף. במהלך השבת מזג האוויר יהיה מעונן חלקית גם כן, לא צפוי גשם משמעותי, למעט אפשרות לגשם בשעות הבוקר ובשעות הערב במוצאי שבת, במיוחד בצפון הארץ ולאורך מישור החוף. בראשית שבוע הבא, ככל הנראה, תגיע לאזור שלנו מערכת קצת יותר משמעותית ותגרום לגשמים חזקים בצפון הארץ ומאוחר יותר גם במרכזה. עד כאן העדכונים, וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לכתב הפוליטי של רדיו קול ברמה, יששכר זלמנוביץ'. שלום ולילה טוב. אז אני קודם כל רוצה להתחיל אותך מהציונות הדתית. אותי באופן אישי, זה הנושא המרתק ביותר, בטח ביממה האחרונה, אפילו שתי היממות שחלפו, מאז שיש איזושהי תחושה שבאופן רשמי, רשימת הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ' ואופיר סופר וכנראה עוד שותפים וסיעת ימינה התפצלה באופן סופי. טוב, תראה, הציונות הדתית תמיד, ככל שהתקרבנו לסגירת הרשימות, התעסקנו הרבה בציונות הדתית. אנחנו זוכרים את הלילה של איתמר בן גביר מסתובב ודופק לרפי פרץ בדלת, ואנחנו זוכרים את בנט רץ מהר וסוגר בסוף עם סמוטריץ', ובשבועות האחרונים אנחנו שומעים עוד פעם את כל הבלגנים בתוך הציונות הדתית, ויש לי איזושהי תחושה, אולי אפילו הרגשה, משהו מריח שנתניהו מורב בתוך הסיפור הזה, בעיקר בצד של בצלאל סמוטריץ', שיש לו קשר הדוק עם ראש הממשלה נתניהו, ונתניהו מטפח אותו ומגדל אותו, ועכשיו הוא דוחף לכך שהוא ירוץ בנפרד. יש לו אינטרס, הוא אומר, אם סמוטריץ' ירוץ, הוא רוצה להאמין, הוא רוצה לקוות אולי, אולי זה לא נכון, אבל הוא בכל אופן רוצה לקוות שהוא יביא לפחות 4 מנדטים, יעבור את אחוז החסימה, ואז את 4 המנדטים האלו הוא יכול לספור כחלק מגוש הימין. בנט הוא לא יודע, אולי בנט ילך עם שר, אולי בנט ילך עם השמאל, הוא לא יכול לדעת מה בנט יעשה, ולכן הוא רוצה קודם כל את 4 המנדטים הבטוחים של סמוטריץ'. הערכה שלי, סמוטריץ' יצליח לעבור את אחוז החסימה אם הוא יעשה איחוד נכון, אולי אפילו עם בן גביר, והערכה נוספת שלי, שהפעם בנט יצליח לעבור את אחוז החסימה, ובמידה ובנט יצליח לעבור את אחוז החסימה, הוא כמובן לא יקבל מספר דו ספרתי כשהוא לא רץ ביחד עם סמוטריץ'. צריך להגיד את האמת, סליחה שאני קוטע אותך, את סמוטריץ' ואת הציונות הדתית, שעל פי סקר ערוץ 20 הערב, תכף אנחנו נראה אותו, עוברים את אחוז החסימה, הסקר שהתפרסם היום של מעריב, הם לא עוברים שם, הם כן חלק מגוש נתניהו, וזה לא רק בגלל שנתניהו סופר אותם, אבל לגבי נפתלי בנט, לפחות אני, לדעתי האישית, לא סופר אותו חלק מגוש נתניהו. אז אני חושב שאם לא יהיה לו כמות של מנדטים, או מספר דו ספרתי של מנדטים, בוא נגיד אם הוא מסיים את הבחירות עם 6-7 מנדטים, לא יהיה לו ברירה אחרת. אז בוא רגע רק נזכר בסקר ערוץ 20 ששודר הערב. 68 ימים לבחירות שאלנו את הציבור לאיזו מפלגה היו מצביעים לו היו מתקיימות הבחירות היום. הליכוד ממשיכה להוביל עם 29 מנדטים, גדעון סער זוכה ל-14 מנדטים, יש עתיד בראשות יאיר לפיד עם 13 מנדטים, הרשימה המשותפת עם 12 מנדטים, ימינה בראשות בנט עם 10 מנדטים, ש"ס עם 9, יהדות התורה עם 7, גם ישראל ביתנו עם 7 מנדטים, הישראלים של רון חולדאי עם 6 מנדטים, מרץ עם 5, כחול לבן עם 4 מנדטים בלבד,
ומפלגת הציונות הדתית בראשות בצלאל סמוטריץ' עוברת את אחוז החסימה עם 4 מנדטים. מי שלא עברו את אחוז החסימה, המפלגה הכלכלית בראשות ירון זליכה עם 2%, עוצמה יהודית עם 0.4%, מפלגת ותיקי ישראל של דני אטום 0.3%, מפלגתו של בוגי אלון, כמו גם מפלגתו של אופר שלח, מפלגת הבית היהודי ומפלגת העבודה, לא עוברות את אחוז החסימה. כן, אז כאמור, לפי הסקר שלנו, מפלגת הציונות הדתית, החדשה והרעננה, עוברת את אחוז החסימה, וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לחבר הכנסת אופיר סופר, שהוא חלק מאותה רשימה. שלום, אופיר. שלום, ערב טוב. אז ראשית, האם הסקר שלנו משמח אותך, ואם כן, האם ציפית ליותר? סקרים זה סקרים, אנחנו לוקחים אותם בעירבון מוגבל, אבל אנחנו בהחלט רואים שאנחנו צריכים לעבוד קשה, אבל אנחנו רואים גם כן כיוון ופוטנציאל, ואני מקווה שבעזרת השם אנחנו יותר מנעבור את אחוז החסימה. נראה לי שלעבור את אחוז החסימה זה יעד בסדר, אבל צריך לדבר על 6 מנדטים, אולי קצת יותר. אז אופיר, במידה ובאמת יהיו 6 מנדטים, כרגע מלבד בצלאל סמוטריץ' ואתה, אנחנו לא מכירים שמות נוספים, אתה יכול לתת לנו קצת כיוון? אז שמות נוספים יהיו בהמשך, כמו שכל מפלגה, מה שנקרא, עושה את זה כדרכה. מה שכן ברור זה שאנחנו צריכים ברשימה הזאת אנשים שמייצגים את הדרך של הציונות הדתית. לנו חשוב להעמיד רשימה שהיא בעצם תייצג את הציונות הדתית, שתעסוק בסדר יום של הציונות הדתית, קרי חינוך, תורה, צבא, מדינה, מוסדות החינוך, התיישבות, מערכת המשפט, וכן על זה הדרך. כן. אנחנו לא רואים ערך להקים כל מפלגה אחרת עם איזושהי אג'נדה מתחלפת, מה שנקרא, לפי שבשבת הרוח או לפי שבשבת הסקרים. תמיד הייתה מפלגה ציונית דתית, תמיד צריכה להיות מפלגה ציונית דתית שתייצג ותבנה את הסדר יום החשוב כל כך. חבר הכנסת סופר, אתמול בערב באולפננו הגיעה חברת הכנסת איילת שקד מימינה, והיא טענה שהם הבית האמיתי של הציונות הדתית ולא אתם. כן, אני פחות רוצה לעסוק מה שהיה עם ימינה, נגמר, היה ונגמר, צריך להשאיר את זה מאחורינו. הם בחרו, ואני חושב שזה התבטא בצורה מספיק טובה ברעיון של בנט ב-13 כמדומני, הם בחרו לעשות את זה, הם הראו לנו את הדרך החוצה, הם הראו לעצמם את הדרך החוצה, אנחנו נשארים עם הדרך של הציונות הדתית, ופה אני רוצה באמת להפסיק לעסוק בהם. נראה לי שהגיע הזמן לדבר על זה, על הדבר הפשוט והטריוויאלי, שצריך מפלגה ציונית דתית. הסיפור עם מפלגת ימינה בכל נוגע לשיתוף הפעולה איתם לקראת הבחירות לכנסת ה-24, הוא גמור? הסיפור נגמר. שאלה כאן מכתב הפוליטי של רדיו קול ברמה, יששכר זלמנוביץ'. ערב טוב, אופיר, אני רוצה לשאול אותך שוב פעם לחזור על השאלה הזאת, כי זו שאלה מאוד מעניינת, מה הסיכוי שאחרי כל הסיפור הזה של מפלגה ציונית דתית אחרת, ואתם רואים את הסקרים מצד אחד, מצד שני אתם רואים שאתם מבזבזים קולות, אולי בסופו של דבר כן תחברו בלילה של סגירת הרשימות לנפתלי בנט? סחר, אני חושב שאתה יודע, ציונות הדתית היא מפלגה עם דרך מאוד מאוד ברורה. לצערי, אנחנו גילינו שהפערים הם גדולים, ושזה לא רלוונטי, ושהאמביציות הן אחרות, ושהשאיפות הן אחרות, ולמרות שיתוף הפעולה שהיה לנו לפני כן, מסתבר שלקראת מערכת הבחירות הנוכחית, נוכח השינויים הפוליטיים שמתרחשים, אז גם האג'נדה משתנה, ואנחנו מתעסקים עם העניינים שלנו, כן. ועל הדברים שאנחנו אמונים בהם. חבר הכנסת אופיר סופר, תודה רבה ששוחחת איתנו, לילה טוב ושקט, ושבת שלום. תודה, שבת שלום. כן, אז יששכר, אני רוצה לחזור אליך באמת עם עוד נושאים פוליטיים. פיצולים כעת בשמאל, האם אנחנו נראה, ואם כן, איזה ייחודים בתקופה הקרובה? טוב, תראה, בסופו של דבר, השמאל מגיע מאוד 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 מפוצל למערכת הבחירות האלו, מלא מפלגות קטנות, מלא, אתה יודע, אפילו כחול לבן שהייתה המפלגה הגדולה, תראה מה נהיה ממנה, ממש חלקים קטנים, חלק עברו לימין,
בני גנץ נשאר לבד, אופר שלח יצא מיש עתיד, וטלם עזבו את יש עתיד, ויש לנו את ירון זליחה, ויש לנו את דני אטום ממפלגת הוותיקים, ובסופו של דבר הם מבינים שהם חייבים להתאחד, אם לא הם יזרקו הרבה מאוד קולות לפח. אבל מצד השני, יש להם עוד בעיה. לפעמים השלם קטן מסך על הקו. זאת אומרת, איחוד לפעמים יביא פחות מנדטים מריצה עצמאית. אז מה עושים במקרה כזה? הם מבזבזים קולות. אם השמאל לא יתאחד, ויש לו הפעם הרבה יותר מפלגות שמבזבזות קולות ממפלגות ימין, שבשונה מפעמים קודמות שבתמיד בשמאל דחפו לאיחודים, אגב, גם על בני גנץ ויאיר לפיד קפו עליהם את האיחוד הזה, אם אתה זוכר, הם מבזבזו המון מאוד קולות, השמאל אף פעם לא עשה את זה, לפחות אם אני לא טועה, בשלושה העשורים האחרונים. כן, מבחינתם זה התאבדות. השמאל לא עושה את מה שהימין עושה. אז כך שבאמת יהיה מעניין לראות איזה צירופים יהיו, כי בסופו של דבר, למשל, מפלגת הישראלים של רון חולדאי, על פי סקר בגוף תקשורת מתחרה, לא עוברת הערב את אחוז החסימה, כחול לבן ככה סובבת סביבו. שחר זלמנוביץ', תודה רבה שהיית איתנו, בהחלט ניתוח מעניין. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו עכשיו חוזרים לעסוק במשבר הקורונה שגובה קורבנות רבים. עדיין רף הנדבקים החדשים בכל יממה מעל ה-9,000 חולים. גם אחוז הנדבקים ממשיך להיות גבוה משמעותית. מספר גבוה מאוד של נפטרים מדי יום, וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לדוקטור גילת שנהב, מנהלת מחלקת הקורונה בבית החולים הרצוג. היי, מה שלומכם? בסדר גמור, אז מצב התחלואה ממשיך, והיום אנחנו מדווחים על עומס נוסף בבתי החולים, גם אצלכם מרגישים אותו היום יותר מהימים האחרונים? נורא, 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 נורא. הכל עמוס, על כל מיטה שמתפנית, מיד מקבלים חולה חדש. כן, אנחנו שומעים אותך. אני חושבת שהשידור נקטע. אנחנו שומעים אותך. לא שומעים, נכון? אני שומע אותך מצוין. בסדר. עמוס מאוד מאוד, מספר המיטות רק הולך וגדל. התקן שלנו 70, הגדילו אותנו ל-105 ועכשיו 115, ואותה כמות צוות אמורה לטפל יותר ויותר חולים, העברות מאוד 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 קשה, והקושי העיקרי הוא שחסר לנו אנשים, ואני חושבת שמעבר למספרים, אתם מדברים פה עם רופאה שמטפלת באנשים, וקורונה זה לא רק מספרים, זה האנשים, ואני נקשרת לחולים שלי, והיום הייתי צריכה להיפרד מחולה, וזה קשה. מה הכוונה להיפרד מחולה בעודה בחיים? חולה שהמצב שלה יידרדר, ומאוד קשה להיפרד, גם אם זה מוות צפוי, וגם אם זה מוות עם קורונה או בלי קורונה, וגם אם זה מוות מזקנה או ממחלות אחרות, זה מאוד מאוד קשה הסיטואציה הזאת של מוות בבדידות, להרים טלפון למשפחה ולעדכן שהמצב יידרדר, ואנחנו לא יודעים אם היא תעבור את הלילה או לא תעבור את הלילה, ובעצם להיות גם הרופאה המטפלת וגם הרופאה שמחזיקה, השליחה של המשפחה שמחזיקה לה את היד כדי שהיא לא תמות בבדידות. אז קורונה זה לא רק עניין של מספרים, ואני חושבת שכרופאים מטפלים זה עכשיו אנחנו בשיא שצריך לקבל החלטות קשות. שאלתם אותי אם יש חולים שלא יקבלו טיפול, אז זה לא שחולים לא יקבלו טיפול, אבל אנחנו נקראים כדי לנסות לתת לכולם את הטיפול שאנחנו יכולים לתת לו. כן. הרופאים במדינת ישראל זה הרופאים הכי מסורים שיש, ואנחנו נקראים לתת לכולם את הטיפול. כן. באמת, קצת אני רוצה לצאת מהמספרים ולחזור לדבר על בני האדם. דוקטור שנהב, אז באמת אם נדבר על בני האדם, אנחנו בימים האחרונים פתאום שוב חוזרים לשיח של מה ייפתח, מתי ייפתח, ומדברים על האם יאריכו את הסגר בשבוע, כאשר אנחנו רק בשבועיים האחרונים שהיינו לכאורה בסגר, ספרנו למעלה מ-500 נפטרים. ברמה האישית, זה לא קצת מכעיס אותך או מפתיע אותך לפחות? זה
קודם כל, סגר זה כישלון, ואני חושבת שבאמת צריכים להיות הרבה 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 אמצעים אחרים לפני שאנחנו מגיעים לסגר. אבל בסיטואציה הזאת, אני לא רואה ברירה אחרת, כי אנחנו לא מצליחים למצוא אף אמצעי אחר שמוריד את התחלואה, למרות שיש מלא רעיונות טובים, אבל הם לא מיושמים בשטח. ובסיטואציה הזאת, שחולים ממתינים לפעמים יום ויומיים למיטה בבית חולים, אין לנו ברירה אחרת, חייבים איכשהו להוריד את הכמויות של החולים הקשים. אולי בעוד שבוע, בעוד שבועיים, שהחיסונים יתחילו לעבוד ובאמת נראה איזה תחלואה, ירידה בתחלואה, אולי לא בגלל הסגר, אלא בגלל החיסונים. אז זה התסכול במחלה הזאת, שאנחנו כן. לא מצליחים לצפות אותה, לא מצליחים להבין אותה. אין לי מושג מה יהיה בעוד שבוע. כן, ללא ספק. דוקטור גלעד שנהב, תודה רבה ששוחחת איתנו. לילה טוב ושבת שלום. ערב טוב, סוף שבוע נעים, ותשמרו על עצמכם. נשמור, גם אתם. לעניין הבא, היום החליט בית המשפט העליון בירושלים לקבל את העתירות של ראש הממשלה נתניהו ובני הזוג אלוביץ' והנחה את הפרקליטות למסור חומרי חקירה רבים ואף הורה לפרקליטות לאפשר למומחים מטעם ההגנה לבצע פעולות שחזור שיחות מחוקות במכשיר הטלפון של אילן ישוע, מנכ"ל אתר וואלה לשעבר. איתנו נמצא כעת עורך הדין שמחה רוטמן, שידבר איתנו מעט על משמעויות הפסיקה בנושא. שלום שמחה. שלום שלום, לילה טוב. אז בואו תעשה לנו ככה סדר לפחות במישור המשפטי של התפתחות נוספת שעושה רושם מכה נוספת לפרקליטות. טוב, אז כמובן שהוגשו עררים וכך תפקידה של ההגנה, הגישה עררים על חומרי תביעה רבים, ובאמת בחלק מהדברים בית המשפט אמר שהם צריכים לקבל את החומרים, ומאוד מאוד מעניין לדעת איזה חלק מהדברים. זאת אומרת, היו שם כמה טענות עקרוניות, ניתן לקרוא לזה ככה, שהתביעה ניסתה להעלות, ובית המשפט פשוט לא קיבל אותה. בעיניי הבולטים ביותר, אז אתה דיברת כמובן על הבקשה לקבל את הטלפון לבדיקה אצל מומחים חיצוניים. אנחנו נחשפנו כמובן במסגרת התגובות והתשובות לכל מיני סימני שאלה מאוד מאוד גדולים לגבי הטלפון של ישוע, אבל גם מעבר לזה, הדבר שבעיניי החמור ביותר שבית המשפט אומר פה על הפרקליטות, זה אותה התייחסות לתמלילים של הסיפור עם אור אלוביץ'. אנחנו כולנו זוכרים שהיו תמלילים שהגיעו מהפרקליטות, והם הגיעו קטועים, אז אחר כך הם אמרו, כן, זה היה בטעות, וזה, אבל הטעות הזאת נראית מאוד מאוד משונה, כן. וסרבו להעניק את התמלילים המתוקנים לתביעה, לפרקליטות, להגנה, סירבו לתת את התמלילים האלו. בית משפט, השופט אלרון, אומר דברים מאוד חריפים על זה, הוא אומר, לא ניתן להשלים עם האפשרות, כי במקרים שבהם נודע לתביעה שתמלילים אשר נמסרו לנאשם אינם מדויקים, היא תימנע מלהדכנו. כלומר, לא רק שכשאנחנו עלינו על זה, פרקליטי נתניהו, אנחנו תפסנו את זה ועכשיו פנינו אליכם, אתם הייתם צריכים לתת לנו את זה בעצמכם. כך אומר בית המשפט. כן. עורך הדין רוטמן, אני חשוב לי לשאול אותך שאלה שאני מאמין מעניינת ומסקרנת רבים. אנחנו באמת רואים כמעט מדי שבוע, לפחות הודעה אחת של בית המשפט, בין אם זה המחוזי בירושלים, בין אם זה העליון, שסותרת לפחות את חלק מהדברים אותם ביצעה פרקליטות המדינה, ונשאלת שאלה, האם בסופו של דבר העניין יגיע עד לכדי אולי ביטול או לפחות הורדה של אחד מהתיקים מכתב האישום הכולל, איזשהו באמת שינוי דרמטי בכל הנוגע לתיקיו של ראש הממשלה? תראה, המפתח לשאלה הזאת נמצא בידיים של בית המשפט. יש כמה וכמה שלבים שבהם הוא יכול לעשות את זה, בין היתר במסגרת הטענות המקדמיות שהעלו פרקליטי נתניהו, הגנה מן הצדק וכדומה, כל מיני טענות שכאלה, כמו גם הטענה שעדיין לא הוכרעה מה קורה, האם כתב האישום המתוקן שהוגש הוא בעצם סוג של כתב אישום חדש שמצדיק חסינות חדשה, זו טענה שעוד לא עלתה ועוד לא נבדקה, אבל זה בהחלט דבר שיכול להוביל לשינוי התפיסה הזאת, אבל זה נמצא בידיים של בית המשפט. האם בית המשפט ילך לכיוון הזה או לא?
אני מאוד, אני חושב שלפחות לגבי חלק מהדברים צריך ללכת לכיוון הזה. כן. לגבי תיק 4,000 לדעתי אנחנו שם, לגבי תיק 1,000 ו-2,000... הוא התיק החמור למעשה ביותר מבחינת האישום בו. לגבי, נכון, לגבי תיק 1,000 ו-2,000 אני לא חושב שיש לנו את המסה הקריטית הזאת, אבל בתיק 4,000 באמת יש לנו מסה קריטית מאוד גדולה. אבל זה בעיניי, ואני אומר את זה בזהירות, כי זה לא תחום המומחיות שלי. האם בית המשפט ילך לה את הדרך הזאת? התוצאה של החלטה כזאת של בית המשפט, היא תהיה מאוד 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 ציבורית, מאוד מאוד חמורה. אני מקווה שבית המשפט לא ישקול את השיקול הציבורי, כן יסתכל על התיק הזה בעיניים של, נקרא לזה מבחן בוזגלו, לא יעשה מבחן בוזגלו הפוך, ויסתכל על התיק הזה ויגיד, אם היה אדם מהשורה נתקל בכל כך הרבה כשלים חמורים ונדירים של פרקליטות ושל תביעה בעניינו, האם היינו מאפשרים לו להמשיך את ההליך, שהיינו אומרים לו, אתה משוחרר לך הביתה. כן. עורך הדין שמחה רוטמן, אני חושב שלפחות על דבר אחד כבר, אין חולק ו... אולי אפילו גם בפרקליטות ככה, בחדרי חדרים מסכימים, שאנשים שניהלו את הגשת כתב האישום כנגד נתניהו, בין אם זה שי ניצן וודאי אם זה היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלוויט, כשלו מקצועית, ערכית על זה אולי עוד אפשר להתווכח, אבל בכל הנוגע למקצועית הם כשלו כישלון חרוץ. תודה רבה עורך הדין שמחה רוטמן ששוחחת איתנו, לילה טוב ושבת שלום. לילה טוב, שבת שלום. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה ומיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. פרקליטות מחוז הדרום הגישה הבוקר לבית המשפט המחוזי בבאר שבע כתב אישום נגד אריה שיף המייחס לו ביצוע עבירה של המתה בקלות דעת. כתב האישום הוגש לאחר שפרקליט המחוז אלון אלטמן החליט לדחות את כל טענותיו של שיף שאלה בשימוע, לרבות טענת ההגנה העצמית. נמצא איתנו כעת עורך דינו של שיף, ססי גז. ססי, לילה טוב. לילה טוב, זה לא כל כך מדויק, הוא לא דחה את כל הטענות. כן. כי מכתחילה הם התכוונו להעמיד אותו לדין על עבירת רצח, והיום הם הסתפקו בעבירה של המתה בקלות דעת. כן, אז בוא באמת תעשה לנו סדר. תראה, היה שימוע לפני כשבוע בפרקליטות הדרום, והם התכוונו להאשים אותו בעבירת רצח. ולאחר השימוע הם האשימו אותו בעבירה הרבה פחותה והרבה. עדיין אנחנו נגד כתב האישום, אנחנו עדיין מוכרים נגד זה, אנחנו עדיין מקווים שאולי יחליטו לשנות את זה בדקה ה-90, ואם לא, אנחנו בטוחים שבית המשפט יזכה את הנאשם מהעבירה. אבל צריך לזכור שהרעיון אצלהם היה בהתחלה להאשים אותו בעבירת רצח, והם יספקו בעבירה פחותה יותר. כן. אז באמת עורך הדין ססי גז, אנחנו כעת קראנו בדיוק את הסרטון שהיום הותר לפרסום, בו רואים את מר שיף מבצע את הירי, ונשאלת השאלה, האם באותו זמן שהוא ביצע את הירי, הוא אכן היה נתון לסכנת חיים? הוא הרגיש שהוא בסכנה מוחשית, מיידית וברורה. האדם מתעורר בלילה, בקרבן, שזה היה ביתו, אשתו נמצאת לידו, אדם מ-70, הוא רואה מולו פורץ רעול פנים, נכנס לרכבו, ועוד רכב עם שתי פורצים נמצאים ליד אשתו. החשש האמיתי שלו היה שמה יפגעו בו בגנבות רכבו. וזאת הייתה התחושה האמיתית שלו. כל אדם היה מרגיש ככה. ולכן הוא ירה יריעה אחת לכיוון הרכב עם שני הפורצים, ויריעה אחת לכיוון הרכב שהפורץ בהגנה ודרכבו. לצערנו זה נגמר בתוצאה טרגית, לא התכוון מר שיף. כן, ואתה שאלת אולי את מר שיף, מדוע הוא לא ירה לגלגלי הרכב ודווקא לאזור בו הם נהגו? יכול להיות שהוא באמת התכוון לפגוע בהם? תבית, גם כתב האישום לא מייחס לו כוונה לפגוע בהם. כתב האישום אומר שהוא ירה לכיוון הרכב. אנחנו כולנו היום יושבים ורואים את הסרטון הזה
בתנאים אחרים. אתה רואה את זה בבית, אתה רואה את זה בעבודה, אתה רואה את זה עם זמן נתון, ואתה אומר לעצמך, מה אני הייתי עושה? זה לא הזמן, זה לא המצב שהיה בגמרי הרי שיף. הרי שיף היה בסיטואציה לגמרי אחרת. הוא מתעורר משנה, שתו לידו, והוא רואה באותו רגע אנשים גונבים את רכבו, ואולי, אולי יפגעו בו ובאשתו. כן. זאת התחושה הסובייקטיבית, שמלווה גם בתחושה אובייקטיבית. כן. מה באמת, רגע, אני רוצה באמת לשאול, מה כרגע באמת, אני מאמין שאתה מדבר עם בני המשפחה, מה התחושות בקרב אשתו, ילדיו? אני מאמין שהם מאוד פגועים וכועסים. תראה, הם כועסים על המדינה, והוא עצמו מלא עצב על עצם מותו של אדם. הוא לא התכוון להרוג אדם. הוא כל חייו עשה רק טוב. הוא באמת אדם משכמו ומעלה. מתנדב, תורם, אדם רב זכויות, והוא לא חשב אי פעם שהוא יהרוג אדם. כן. הדבר הזה מלווה אותו, הוא לא התכוון לפגוע במישהו, הוא בסך הכל התכוון להגן על עצמו, על אשתו ועל רכושו. כן, ללא ספק אני נוטה להאמין לדברים שאתה אומר. עורך הדין ססי גז, תודה רבה ששוחחת איתנו ולילה טוב. וכעת אנחנו עוברים למצב הביטחוני. במהלך השבוע האחרון התרחשה תקיפה אלומה במזרח סוריה, בה נהרגו לא פחות מ-40 מחבלים, לפחות 30 מהם פעילי מיליציות איראניות. במקביל גוברות הערכות לתגובה מצד האיראנים לאחר כהונת ג'ו ביידן ב-20 לינואר. שלום ולילה טוב לתת אלוף במילואים צביקה פוגל. לילה טוב הלל. אז היום אנחנו ככה שומעים על איום של כל אותם ארגוני הטרור, שהם ככה מחככים את ידיהם לקראת ה-20 בינואר. תראה, איראן בנתה לאורך שנים חזון של חיסול הציונות במזרח התיכון, גם בעולם כולו, אבל בעיקר במזרח התיכון. ובעצם מאותו רגע הם בונים את היכולת, גם האישית שלהם בתוך איראן כמעצמה עם הגרעין, וגם מבחוץ באמצעות גורמי חוץ, מוצבי חוץ, מה שאנחנו נוהגים לקרוא, בעזה עם החמאס והג'יהאד, בלבנון ובסוריה עם החיזבאללה, ועכשיו גם שמענו שהם שלחו כמה עשרות כתבנים, כלי טייס בלתי מאוישים, למחתרת החוטית בתימן שהמשים, שגם הם יוכלו להטיס משם מלאטים מתאבדים בטווח של 2000 קילומטר לעבר שטח מדינת ישראל. כן. אתה מבין שיש פה מערכת שלמה שפועלת על ידי איראן, ואני חייב לומר, אחרי הרבה מאוד פעולות של חיל האוויר ושל המוסד הישראלי, שלא נתבלבל, יש לנו טייסים נהדרים, יש לנו סוכנים פנטסטיים, אבל הם לא יגרמו לזה שהצד השני יורתע או יוכרע. כן. את זה נצטרך לעשות בדרכים אחרות. צביקה, אני רוצה לשאול אותך, באמת, אין לי ספק, אני חושב ולכולנו, שבמידה ונותקף, צהל ידע להגיב בהתאם ובעוצמה, אבל עד כמה החשש שבאמת יהיה איזושהי פעולת נקם, או אפילו איזושהי מערכה צבאית, עליה חלמנו אולי בחלומות הרעים שלנו, מול מעצמה אזורית כמו איראן? קודם כל פעולה תהיה, השאלה היא איזה סוג של פעולה תהיה. מה להערכתך? וזה בהתייחסות מאוד ספציפית. אני מעריך שזה יהיה משהו בחול, לא נראה לי שהם יגררו משהו לתוך שטח מדינת ישראל, כי הם לא יודעים מה תהיה עוצמת התגובה שלנו, ובתגובות אנחנו לפעמים לא רואים. ולכן הם ילכו למקומות אחרים, אבל העלית נקודה נכונה שחשוב להתייחס אליה, לכל הנושא של ביידן. היו לנו 4 שנים שבהם הייתה לנו יד חופשית לפעול איפה שאנחנו רוצים כמעט. פעלנו מספיק? שיתוף פעולה ומידע. אל מול איראן במגבלות של פעילות במדינות זרות כמו סוריה ולבנון, ואפילו בתוך איראן עם החיסולים של המדענים למיניהם, אני חושב שכן, אבל שוב פעם, זה היה למען מטרה מסוימת, לעכב את תהליך הגרעין. כן. נכון לרגע זה, בכל מה שקשור להתעצמות של מדינות הטרור על גבולותיה של מדינת ישראל, לא פעלנו מספיק, ואני ממליץ שלא נחכה לזה שהצד השני יעשה משהו, אלא ניקח אחריות לגורלנו, כי הלל,
180 אלף רקטות בידי חמאס וחיזבאללה, שמיוצרות על ידי איראן, ועוד כל מיני כלי טייס בלתי מוישים, לא יחלידו. כן, אז באמת, צביקה, אתה כאן לוקח אותי באמת לנקודה הבאה, בכל מה שקשור לטרור מרצועת עזה, והאמת, לפי מה שאני מבין, אחד מהמפקדים בצבא האיראני ככה מזהיר מפני תגובה אפשרית שדווקא תבוא מרצועת עזה, ואנחנו מדברים רק יממה לאחר ירי צליפה לעבר כלי הנדסה של צבא הגנה לישראל. כאן אני מאמין שאתה טיפה חולק על התגובה הצהלית, על התגובה של מערכת הביטחון. חולק זאת מילה עדינה, אני חושב שאנחנו מביאים לידי ביטוי רפיסות אל מול העוצמה והיכולות שיש לנו כן לעשות. אני חושב שאנחנו מגיבים לא נכון, מה שמאוד מעודד את הצד השני. תשמע, סגרנו להם דלת, הם באו דרך החלון, סגרנו להם חלון, הם באו מתחת לאדמה, סגרנו להם עכשיו מתחת לאדמה, הם יבואו מהאוויר. הם כל הזמן יחפשו את הנקודה שבה נהיה חלשים, שבה נהיה פגיעים, ותמיד יהיו נקודות כאלה, כי אין 100% הגנה. אבל יש דבר הרבה יותר טוב. כן. יוזמה והתקפיות. את זה אני מצפה לראות, קורה כבר עכשיו, גם בגבול עזה, וגם ביהודה ושומרון, וגם בלבנון. אנחנו לא יכולים להשאיר את היוזמה ואת קביעת סדר היום לידיים של משוגעים. כן, אז באמת, צביקה, ככה לסיום בקצרה, עד כמה באמת מערכה צבאית בכל הנוגע, לפחות לארגון הטרור חיזבאללה וחמאס, זה משהו שעומד על הפרק. אנחנו רואים סרטונים שפיקוד העורף מוציא בימים האחרונים, שקורא להצטייד במקלטי רדיו בתוך הממדים, שמה אולי רשת האינטרנט במערכה צבאית טיפול, וזאת תהיה הדרך לתקשר עם האזרחים. מעט מייצר בעלה, האם היא מוצדקת? תרשה לי פעם אחת לנסות להיות רגע בכיסא שלך ולשאול אותך שאלה. תגיד לי, מה יקרה מחר בבוקר אם יחטפו לנו חיילים או יפגעו לנו באיזה יישוב יהודי באזרחים? מה אז נעשה? הרי כן. ברור לך שנצא למערכה. אז למה לחכות? כן. בואו נצא למערכה הזאת דווקא עכשיו. כשאנחנו חזקים ואנחנו טוענים שהצד השני לא רוצה, נהדר. כן. זה בדיוק הזמן. אף אחד מאיתנו לא רוצה צביקה, מלחמות. צביקה אף פוגל. אף אחד מאיתנו לא רוצה לשלם את המחיר. תת-אלוף במילואים צביקה פוגל כתמיד. אני מסכים לחלוטין עם דבריך. יש תחושה שיש איזושהי טבלה, טבלת דמים לצערנו הרב, מה המחיר בו מדינת ישראל יוצאת למבצע צבאי ומה לא, ותמיד זה רק כאשר אנחנו סופגים אבדות ומחיר כואב. תת אלוף במילואים, צביקה פוגל, תודה רבה, שוחחת איתנו. תודה לך, הלל, רק בשורות טובות. אמן, אמן ואמן. רגע לפני שנעבור לפסוקו של יום, אנחנו רוצים לומר שלום למיקי ענבר, סמנכלית שיווק ודוברות של אתר החרמון, שתספר לנו מעט על המצב באתר לאחר היממה המושלגת שעברה עליו. מיקי, לילה טוב. לילה טוב. אז את ככה מדברת איתנו מנווה הטיב, היישוב הצפוני ביותר היהודי בארץ ישראל. ספר לנו קצת על היממה או השתי יממות המושלגות שעברו עלינו. אז הבוקר בעצם התחיל לרדת שלג במפלס העליון, וככה הוא לאט לאט ירד למטה גם למפלס התחתון. כאשר אנחנו בעצם ממתינים למערכת היותר חזקה שתגיע בתחילת שבוע הבא, אנחנו מאוד מקווים שהיא כבר תביא את השלג. לצערנו הרב, כרגע האתר עדיין סגור, לא רק בגלל הסגר, אנחנו טרם קיבלנו אישור פתיחה לאתר, ככה שאם לא נצליח לקבל אישור, כל השלג היפה הזה יהיה רק נחלת התמונות לצערי, ולא תהיה אפשרות לקהל הרחב להגיע אלינו וליהנות כן, מזה. מיקי, כרגע אנחנו גם בסגר, חשוב להגיד שכרגע אי אפשר להגיע וליהנות כך או כך מאתר החרמון, אבל באמת מבחינת הגעת השלג, מעט מאוחר מהרגיל, לשנים קודמות. זה נכון, זה נכון. אם אנחנו משווים לשנים קודמות, ככה לחמש שנים הקודמות, אז זה טיפה מאוחר. אני אומרת שיכול להיות שהשלג בעצם מרגיש את זה. ומחכה שהסגר ייגמר ואנחנו נקבל אישור פתיחה כדי שהקהל יוכל ליהנות. זה באמת מאוחר. עד כמה באמת מדובר בפגיעה אפשרית פיננסית באתר, במשאב הטבע שכולנו אוהבים?
הפגיעה הישירה בנו היא עשרות מיליונים, אבל זה לא רק אנחנו כאן במוקד, כי אנחנו בעצם משפיעים על כל כלכלת הצפון. החרמון הוא עוגן תיירותי חשוב מאוד בכלכלת התיירות בצפון, החל ממסעדות, בתי מלון, צימרים, נותני שירותים, אפילו תחנות דלק ומסעדות שפרוסים בעצם מהקו של צומת גולני וצפונה, שבעצם נשענים על אותה כמות מבקרים עצומה שמגיעה בחורף לחרמון, ואם החרמון לא יהיה פתוח, אז בעצם כל כלכלת התיירות של, של, של הצפון תיפגע. אני רק מזכירה שאנחנו בעצם לא התאוששנו, אנחנו בעצם מהסגר השני סגורים. כן. אז ככה שמספטמבר כל התעשיית תיירות של הצפון פשוט ללא הכנסה, וזה לא רק אצלנו עשרות מיליונים, אם אני כוללת בתוך זה את כל הצפון, אז זה מאות מיליונים. כן, מיקי, באמת לסיום אני רוצה לשאול אותך, האם בתקופה האחרונה עקב שלל האיומים הביטחוניים שיש על מדינת ישראל, לרבות על אזור הצפון, קיבלתם איזושהי הנחיה מיוחדת שקשורה אולי לעובדים? לא, לא קיבלנו שום הנחיה מבחינה ביטחונית, הכל אצלנו רגיל. לצערי הרב, אנחנו עמדנו גם כן במצבים כאלה וידענו לטפל בהם כמו שצריך. אנחנו חיים במדינת ישראל, אנחנו יודעים שכל הארץ היא חזית אחת גדולה, אבל לא הייתה שום התראה קונקרטית. כן, העיניים של המדינה, ככה כינו את אתר החרמון, והלוואי שימשיך וישאר ככה לעוד שנים רבות, שנוכל ליהנות ממנו כמובן לאחר בריאות איתנה לכלל מדינת ישראל. מיקי ענבר, דוברת אתר החרמון, תודה רבה, שוחחת איתנו ולילה טוב. תודה, לילה טוב עליהם. כבכל ערב אנחנו מסיימים את היום עם פסוקו של יום. נמצא איתנו כעת רב ישיבת סדרות, הרב דרור אריה, שידבר איתנו על פסוק בפרשת השבוע, פרשת וירא, שמספר על מכת אדם. לילה טוב, כבוד הרב. לילה טוב עליה לך ולכל הצופים. אז בוא באמת ספר לנו על הפסוק המיוחד שבחרת. אני בעצם בחרתי לדבר על שלוש מכות מיוחדות, דם, צפרדע וכינים. מכת הדם ומכת הצפרדע הן הראשונות, ובהמשך אנחנו פוגשים את מכת כינים, כאשר שלושתן מתאפיינות בחידוש מאוד מאוד חשוב, שהוא מסר גם לחיים שלנו. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, כך מתחה ונתי ידך על מימי מצרים ועל נערותם, על יוריהם, על אגמיהם ועל כל מקווה מימיהם, והיו דם. והיה דם בכל ארץ מצרים ובעצים ובאבנים. שואלים המפרשים, שואל המדרש, מדוע אהרון מכה על היאור, גם במכת דם וגם במכת צפרדעים, וגם במכת כינים, מי שלוקח את האפר, והופך אותו לכינים, מי שמכה על האפר זה אהרון. אומרים לנו חכמים, כי היאור הציל את משה. כאשר משה נולד, שמו אותו ביאור, החביאו אותו ביאור. משה לא יכול להכות על היאור, יש לו הכרת הטוב. הוא מכיר טובה למים. כבוד הרב, אני רוצה לשאול אותך, יש איזושהי תובנה אקטואלית שאתה יכול ככה לחבר את אותו פסוק לימינו אנו? כן, אז אני אומר, יש את ערך הכרת הטוב. משה לא מכה על היאור, לא במכת דם ולא במכת צפרדעים, כי היאור, למרות שהוא דומם, עשה איתו חסד, הוא הגן עליו. גם על הארץ הוא לא מכה, מכיוון שהחול עזר לו לטמון את המצרי, כאשר הוא חיפש היכן לקבור אותו. אחד מהערכים היהודים הכי בסיסיים בחייו של האדם, זה הכרת הטוב. לא משיבים רעה, תחת טובה. אם מי שיש לו הכרת הטוב, אז הוא יוכל גם הוא ללמוד לעשות טוב, להטיב לאחרים, והוא גם ידע להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, שנותן לו חיים. מישהו כפוי טובה, לעולם לא יגיע לא לאהבת אדם ולא לאהבת השם. משה רבינו מלמד אותנו שאפילו לדומם צריך להכיר טובה. כן. ללא ספק, ללא ספק, הרב דרור אריה מצטרף לדבריך, הלוואי שנרבה גם בהכרת הטוב, גם באהבת חינם בתוך עם ישראל, גם באהבה כמובן לקדוש ברוך הוא ולדת היהודית ולתורה הנפלאה שיש לנו. תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה לילה טוב. הלל, הייתי מבקש
עוד נקודה קצרה, שמרו על עצמכם, שמרו על נפשותיכם. אני רוצה להקדיש את הדבר תורה לשכן, היום נפטר שכן שלי, ידיד קרוב, מהקורונה, עוזי כהן, זיכרונו לברכה, קשה לומר את הביטויים האלה. המגפה כאן היא משתוללת, חברים, תשמרו על עצמכם, על הילדים שלכם, זה מכה בצעירים, זה לא משחק, ונשמרתם לנפשותיכם מאוד. כן, חד וחלק. תודה רבה, כבוד הרב, שיהי זכרו של עוזי כהן, ברוך אמן. לילה טוב. עד כאן, תודה לכם הצופים שהייתם עמנו במהלך חדשות הלילה. מכאן, ערוץ 20, כי מדי כל יום חמישי, לילה טוב ושקט לכלל עם ישראל, ובמיוחד לכוחות, כוחות הביטחון, כוחות ההצלה, ובמיוחד לחיילי ולוחמי צבא הגנה לישראל. לילה טוב ושבת שלום.